הייתה לך בחינה ברמה מאוד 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 גבוהה. בחינות אני לא יכול לחלק סתם מחמאות. יש דרישות ורף מסוים שאני מציב, ומי שלא מוכן, יש שתי אפשרויות. או שיחכה עד שהוא מוכן, או שאלה שפורשים בדרך, שחיי המדף שלהם קצרים, והם לא מתאימים להיות לוחמים. עשית בחינה מאוד מאוד יפה וברמה מאוד מאוד גבוהה. הקטע שלך הייתה לא רק ברמה של חגורה צרובה, ברמה שלא הייתי מהסס גם לשלוח אותך לתחרות קטות. האיפונים היו טובים מאוד, וראית שאני לאורך האיפונים לא מוותר לך. אם היה צריך לחזור על איפון, ידעתי שאתה תתקן אותו בצורה המושלמת. אותו דבר לגבי הצעידה. אותו דבר לגבי הקרב. מאוד מאוד התרגשת, התעייפת קצת ליד הסוף, כבר היה לך יבש בגרון ודופק גבוה. תזכור את זה, כי זאת רק ההתחלה. אם תלך להתחרות, יובש בגרון יהיה לך שבוע לפני זה. יש בדופק 300 חודש לפני התחרות. ובקרב צריך להילחם עד הימי. אני מאחל לך עוד הרבה שנים שנהיה ביחד. אנחנו בסך הכל ביחד כאן. פתחנו מכון חדש. זה תלוי בקבוצות גיל כמו שאתם רואים. ראיתם שאצל הקבוצה שלפניכם אנחנו 11 תלמידים. אין שום סיבה שקבוצת גילאי 13 לא תהיה אותו דבר. המון המון בהצלחה איתי בהמשך הדרך. עולה לחגורה צהובה. אפשר. אתה מקבל את החגורה הצהובה שלי מלחימה משולבת. יש חגורת מאמן, מקבל חניך שמגיע לו. בסדר? תרצה חגורה צהובה חדשה מהקופסה, גם תקבל. שים בצד.